נתחיל עם חימום מפרקים, ידיים על האגן, ברכיים קצת כפופות, ראש למטה, ונרים חצי מבט הצידה, סנטר קרוב לגוף ולצד השני. תנועה של חצי ירח מצד לצד. סנטר קרוב לגוף, ראש חוזר למרכז, נשחרר ידיים, נכפוף מעט ברכיים, סיבובי אגן, סיבובי כתפיים לאחור. יותר לאט. כתפיים קדימה. תוך כדי תנועה לאט לאט משמנים את כל המפרקים. נשחרר כתפיים, נרים מרפקים, פתיחה. תנועה פנימה. יד פנימה, יד החוצה. צד שני. נשלב ידיים, חימום למפרק כף היד. צד שני. לאצבעות, פעם אגודל בפנים, פעם אגודל בחוץ. ידיים על האגן, סיבובי אגן. צד שני. נקרב את הרגליים, נפוף ברכיים, נחמם את אזור הפיקות. כפות ידיים על הברכיים וסיבובים. צעד שני. נשאיר את הרגליים, ננה רגליים. רגליים ברוחב כתפיים, ברכיים קצת כפופות, האגן מעט בגלילה, רווח קל בבית השחי. קודקוד לשמיים, לעצום רגע עיניים. פנים רפויות. נשימה אל הבטן, השרפת מתמלאת בכל שאיפה. עצם הזנב מצביע אל האדמה, הקודקוד מצביע אל השמיים וחוליות הגב מתארכות. נעביר את משקל הגוף קדימה אל הכריות ואחורה אל העקבים. נפתח עיניים ונתנדנד. ננסה לשמור על ברכיים קצת כפופות, תוך כדי העברת משקל קדימה ואחורה. רווח קל בבית השחי, קודקוד לשמיים. פה סגור, לשון נוגעת למעלה, בחך העליון. נצרף את הידיים לתנועה. משקל עובר קדימה, ידיים דוחפות. משקל עובר אחורה, ידיים עולות.
שאיפה, נשיפה. יותר לאט. ונגדיל את התנועה. נעביר משקל קדימה, נעלה על הכריות, נניח את העקבים ונרים את הכריות. הכריות, עקבים. ברכיים נשארות קצת כפופות. שאיפה, נשיפה. קח אוויר, נוציא. פעם אחרונה. ידיים בגובה כתפיים אל השמיים, נעלה על הכריות. ידיים אל האדמה ושקיעה. שאיפה ושאיפה. מעט תנועה של הידיים, יותר תנועה מהגוף. ידיים בתנועה קלה ונשארות פחות או יותר באותו מקום, באותו מנח. והתנועה מהגוף. אגן, ברכיים וגב. קח אוויר, נוציא. נעט את הקצב קצת. עוד שתי חזרות איטיות. מעולה. נוריד את הידיים קודקוד לשמיים, משקל מרגל לרגל. ידיים מחליקות. נעט את הקצב יותר לאט, משקל רגל אחת, רגל שנייה עושה חצי צעד פנימה, פיתול, צעד שני. בזמן הפיתול השכמות מתקרבות וכפות הידיים מתרחקות. תנועה של דחיפה. החזה נפתח. עוד חזרה אחת לכל צד. חזרה למרכז, משקל מרגל לרגל, ידיים יורדות בהדרגה. גב כף היד נוגע בגוף, רגל מתנתקת מהאדמה. רגל עולה בגרירה ויורדת. הורדה של הרגל יותר איטית, רוצה להניח אותה בזהירות, ביציבות. פעם אחרונה, עקבים לישבן. רגליים, נוריד ידיים, עמידת וג'י, ברכיים קצת כפופות, רווח קל בבית השחי, קודקוד לשמיים, ידיים מאחורי העורף, מרפקים רחוקים, ניקח שאיפה, נשיפה, כיפוף עם פה לגוף עליון, אגן ומטה נשארים במקום, שאיפה, נשיפה.
מרפקים פתוחים, מרפקים אחד מהשני. ברכיים קצת כפופות. נהדר. ידיים עולות, יורדות. אצבעות הידיים מונחות על זוקפי הגב. כיבובי הגב מחזקים את הכליות. צעד שני, מתיישר, אגרוף בידיים, נחמם את זוקפי הגב, את האגן, ישבן, תפיחות לצידי הרגל על החלק החיצוני ועלייה על החלק הפנימי. יורדים עם כיפוף של הברכיים והאגן. פעם אחרונה, נתפוך למעלה על החזה, כתפיים, גב עליון, ידיים על הכתפיים, קצת נעשה את הכתפיים, נרקח את שריר הטרפז, את העורף. פתיחות של אצבע לאצבע, ברכיים כפופות, עמידת פיג'י, בשאיפה, ידיים נפתחות, מבט למעלה, פותחים את הערוץ של הלב, נשיפה, גב יד אל גב יד, המבט קדימה, ניקח אוויר, נוציא, פתיחה של הערוץ של הלב, פתיחה של הערוץ של המעי הדק. שכמות נפתחות. שאיפה, נשיפה. לקחת אוויר, להוציא, נשימה מהאף. פעם אחרונה, נסגור את התנועה, פיסוק מעט רחב, ישיבה, ידיים עולות. מתיחה של חץ בקשת, נכוון, נשחרר את החץ ונעבור אל הצד השני. האיטית, המבט מלווה את הידיים, ניקח אוויר, שאיפה, בשחרור נשיפה ובמעבר ממשיכים להוציא אוויר, עוד פעם אחת לכל צד. חוזרים למרכז. ידיים יורדות. נצמצם מעט את הפיסוק. עמידת בוג'י. נעביר את משקל הגוף קדימה ולמעלה, כאילו אנחנו עולים מעל גדר. נשחרר את המפרקים ועלייה יחסית מהירה והדרגתית של חוליה אחרי חוליה. להביא משקל קדימה למעלה ולשחרר. עוד פעמיים. פעם אחרונה נשאר למטה. נמשוך את הכתפיים. ניקח את הישבן קצת יותר נמוך. נשמור על גב ישר. יד עולה, יד יורדת. הזנב זז מצד לצד. נמשיך להזיז את הישבן מצד לצד, תנועה מעגלית של הידיים, כמו סיבוב של מנואלה.
הדמיון שאנחנו שואבים מים מבאר. נכפוף עוד קצת ברכיים, גב ישר, ידיים מצד לצד. לאט לאט נשחרר, ידיים בקצה הנעל ונעלה עלייה איטית, חוליה אחרי חוליה. סוף התנועה, ידיים על הבטן התחתונה, על הדן טיין, מרכז האנרגיה של הגוף. נשימות אל הבטן. כתפיים רפויות ומשוחררות, נשחרר ידיים, הברכיים קצת כפופות, הרפיה, ידיים טופחות על הגוף. אל השכמה, לנתק עקב נגדית ולהגדיל את התנועה. אל הכתף, צד לצד. סיבוב על הציר של העקב, אצבעות למעלה. סיבוב על הציר של האצבעות, העקב למעלה. רגליים מקבילות. ולאט לאט נשחרר. עמידת בוג'י. רווח קל בבית השחי. נשימות אל הבטן התחתונה, אל הדן טיין. ניקח יד לפנים, נזוז הצידה, נוריד ונחליף ידיים. יד שנייה, נוריד מעט ונחליף ידיים. עוד פעם ונחבר. נרצה לעשות אותה תנועה עם שתי ידיים וכל פעם להחליף את היד שלמעלה. אז ניקח משקל לצד אחד, נחליף אל הצד השני. כפות הידיים כל הזמן פונות אחת כלפי השנייה. הפה סגור, נשימה מהאף. משקל זז מרגל לרגל. לאט לאט נעט. נקרב את התנועה אלינו. שים לב שאנחנו מרפים את הכתפיים. עדיין כף יד מעל כף יד, בלי עומס בכתפיים. משקל בצד אחד. מחליפים עדיין, כף יד פונה כל הזמן אל כף יד השנייה, מעבירים אל הצד השני. צד שני. וגם כאן, משקל מרגל לרגל. הגן יכול לזוז מצד לצד, או שאפשר לצייר עם האגן 8 מאוזן.
נעט רגע את הקצב, נעצר רגע במרכז, תנועה מאוד דומה, אנחנו ממשיכים את התנועה הצידה, אבל הפעם החילוף הוא בצורה לא מקבילה, זה אומר שאנחנו נרצה, באתי הפוך, נהפוך, ובזמן החילוף אנחנו נרצה שיד תרד ויד תעלה. אז אנחנו נרצה לעשות מעין משחק כזה, לקחת לצד אחד, היד שלמעלה יורדת למטה, אנחנו שוברים את התנועה הזאת של ידיים מקבילות. לצד ולשבור את התנועה של ידיים מקבילות, לא מקבילות, כן, בדיוק. תנועה דומה אבל עם ניואנסים אחר. וניצור תנועה רציפה. תנועה בלי התחלה ובלי סוף. ועכשיו נרצה לעצום עיניים, והתנועה יכולה להיות ביד חופשית, איך שנוח, זה יכול להיות גם צד אחד כף יד מול כף יד, ובצד השני לעשות חילוף, והתנועה יכולה להישמר עם חילוף או עם ידיים מקבילות. עיניים עדיין עצומות, להמשיך עם התנועה ולהאט את הקצב, יותר לאט. וכמו שהתחלנו, לשמור כף יד מול כף יד, עיניים עצומות, אותה תנועה. כפות ידיים ואצבעות כל הזמן פונות אחת כלפי השנייה. נפקח עיניים ולאט לאט נצמצם את התנועה אל המרכז. יד מעל יד, ברכיים קצת כפופות, עוד קודל השמיים, בשאיפה יד עולה למעלה, נסגרת ויורדת קרוב לגוף, מחליפים, סקירה, היד שעלתה יורדת קרוב לגוף, יופי, שאיפה, נשיפה, שתי חזרות עם כל יד. ברכיים כפופות. נסגור את התנועה. עמידת בוג'י, יד קדימה, יד אחורה. לאט נשחרר, כפות רגליים מחוברות לאדמה, ידיים עולות, מתקרבות לגוף, וסום ברפיה, שאיפה, נשיפה, יותר לאט, אצבעות מלטפות את האוויר,
פעם אחרונה. מקור האגורן, ידיים עולות, כל האצבעות נוגעות באגודל. פתיחה של הידיים, סיבוב כלפי מעלה, סגירה, סיבוב, אצבעות נפתחות. בשיא הפתיחה, הידיים מסתובבות, פתיחה גדולה של הערוץ של הריאות, הערוץ של הלב. פתיחה של החזה. פעם אחרונה. ידיים עולות, כפות ידיים פונות כלפי האדמה, נפתחות אל השמיים, נסגרות ויורדות. נעשה את זה בעמידה קדמית, רגל קדימה, רגל אחורה. ידיים עולות, משקל עובר קדימה, משקל אחורה, ידיים נפתחות אל השמיים, ידיים נסגרות, פונות אל האדמה וסוף ירידה. פתיחה קדימה, משקל אחורה, פתיחה. משקל קדימה, סגירה. עוד שתי חזרות ונחליף רגליים. נחליף רגליים. אפשר לעשות את התרגיל עם מחזור נשימה ארוך או עם שתי מחזורי נשימה. שאיפה, נשיפה. ושתי מחזורי נשימה. נעשה קצב קצת יותר איטי. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. ניקח אוויר, נוציא. פעם אחרונה. עמידת מוג'י. ברכיים קצת כפופות, האגן מעט בגלילה, קודקוד לשמיים כאילו משהו מותח אותנו למעלה, סנטר מעט מכונס, רווח קל בבית השקל. מעגל קטן עם הידיים. כף יד מול כף יד, ידיים עולות, בגובה כתפיים, דחיפה.